יש לנו הזדמנות, יש לכם הזדמנות לשאול את המורים לגבי שתי התכונות האלה. השאלה שלי בהקשר למה שדיברת, לשים את עצמנו במקומו של האחר בשביל שנוכל להרגיש חמלה. הבעיה היא מה אם נשים את עצמנו, לא תהיה הפרדה ואז לא נוכל בעצם לתמוך, כי אנחנו נהיה מסכנים ולא נראה, אז פה איך אנחנו מפליגים את החמלה, אבל לא בעצם נהיים האחר ולא יודעים איך לתפקד. אז להתחיל עם הרקע או עם התשובה? ניסיון לתשובה. רקע, התחלתי את התרגול שלי מהמדיטציה של הוויפאסנה, כמו שלימד אותה גואנקה, מלמד אותה עדיין גואנקה, במשך הרבה שנים זה היה התרגול העיקרי שלי. ואחר כך פגשתי מורה בשם רמש בלסקר, שהוא מורה הינדואיסטי לאישניות, לאדווייתא. התרגול שלי שואב, שאב בעיקרו בזמנו משני המקורות האלה, והתפתח דרך מנזרי היער בתאילנד, קצת דומה לפרא עופר, אבל גישה קצת אחרת, ומורים מערבים, here I am, מספיק? בארץ. כן, אני מלמדת בעמותת תובנה, שזו עמותה שמארגנת ריטריטים וקורסים והרבה מאוד מסגרות לתרגול של ויפאסנה, לפעמים בהודו ובעוד כל מיני מסגרות בארץ. אני אנסה לענות על השאלה, רק תגידי לי את השם? שרון. שרון. אז אני חושבת שהשאלה שלך מאוד במקום, והדבר הראשון, אנחנו קודם כל רוצים לבדוק את התנאים. כאילו, רגע. אוקיי, זה נשמע רעיון מעניין, זה נשמע נחמד, זה נשמע חמלה, זה נשמע דבר טוב. באופן כללי הייתי רוצה את זה. אבל, רגע, מדברים פה על להחליף את עצמי באחר, מדברים פה על התמסרות, על התמוססות, על איפה אני בכל הסיפור הזה. דבר ראשון שעולה באמת, יכול לעלות, זה החשש. רגע, אז מה איתי? או אני, כמו שאת אומרת, אני אבלה, איך אני אוכל לעזור למישהו אם אני לגמרי? אז האמת היא שהתנועה של החמלה, זאת לא תנועה של התאמות בכלל. דווקא המילה גבולות יותר מתאימה לה. כשאנחנו בגבול שלנו, במקום שלנו, יציבים על מקומנו, ובהמשך יובל ידבר על האיכות של האופקה, ואולי זה גם כן יתקשר, הם כולם מתקשרות ביחד, הם כולן תומכות זו בזו. כמו שאני מרגישה את זה, האיכות של המטה, של האהבה, עוברת דרך כולן, אבל הן כולן מזינות זו את זו. וגם כמובן החוכמה שהיא בבסיס של זה, זה רק כשאנחנו באמת נמצאים שם יציבים, עם לב מאוזן ולב פתוח, אז התרגול של החמלה או אז האיכות של החמלה יכולה להיות יותר מלאה, ורק ממקום כזה אפשר באמת לסייע למישהו. אז זה לא המקום של בוא אני אתן את הכל, או לא יודעת, ככה להתמוסס לתוך משהו אחר ולוותר על עצמנו. זה באמת לא יעיל וזה באמת יכול לאיים. זה מקום אחר, זה מקום שהתרגול מאוד מאוד עוזר לו. זה ענה? זה עוזר? כן. אני שומעת הביטוי מנזרי יער, זה משהו חדש, אני תוכל קצת להרחיב על זה, מה שונה מזה ממנזרים אחרים? רציתי להעביר אליו. מנזרי יער זה פשוט ביטוי קודם כל מיקום, זה מנזרים שממוקמים ביערות הנפלאים של תאילנד, וגם זה סוג של גישה. המורים שלי למדו אצל מורים שהקימו וייסדו כמה ממנזרי היער שם, אג'אן בודה דאסה ואג'אן צ'ה, שזה שמות של שני מורים שהקימו בזמנו, הם כבר לא בחיים. וזה סוג של
מסורת או תפיסה אחרת של הוויפאסנה. יש כל מיני תפיסות בתוך הוויפאסנה עצמה, יש כל מיני זרמים, יש הרבה דמיון, אבל יש ככה ניואנסים שונים. מאוד מבלבל, ואחרון הנושא הזה של הבודהיזם. תדברי למיקרופון שכולם ישמעו. את דיברת על היעדר אני, שמתוך זה שאתה רואה שבעצם השמחה של האחר היא שמחה שלך, כי אתם לא נפרדים, אז עכשיו, זה לא מתיישב לי כל כך עם מה שאמרת בתשובה לשאלה שלי, להישאר בשוויון נפש, ואתה לא צריך להיבלה עם האחר. כאילו, באמת זו סתירה שאני לא מבינה אותה. כן, צודקת, זה באמת פרדוקס. כן, יש המון פרדוקסים בלימוד, המון. בחיים. ובחיים, נכון. יש משפט כזה שהתודעה, המיינד, יוצר את התהום והלב מגשר מעליה. מכירה את זה? משפט של אחד המורים ההודים, ניסרגדת המהר"ש. זה נכון, זה כאילו, זה נראה בלתי נתפס, אבל זה גם צריך לזכור שאנחנו משתמשים עכשיו במילים בשביל להעביר איזושהי חוויה, והן לפעמים באמת לא לגמרי מדויקות. כשאני מדברת על גבול ואני והאחר, זה נשמע משהו מאוד מופרד. אבל אנחנו מדברים על איכות, אנחנו מדברים על חוויה. קודם שרון דיברה על הפחד, על פחד אם אני אתן, אז איך אני יכולה באמת לעזור? אז יש פה מין תחושה של ההתמוססות או היעדר היכולת שלי, משום שאני נותנת את עצמי לגמרי למישהו אחר, אז מה נשאר? כשאנחנו מדברים על ה-not self, בהקשר הזה אנחנו יוצאים לפרדיגמה קצת אחרת. זה פחות מדבר על הרגשות באופן הזה, או על היכולות, אלא על התפיסה. אנחנו עכשיו עולים ל-level של החוכמה, על התפיסה שאנחנו לא באמת נפרדים. אבל מתוך תפיסה כזאת, אנחנו מכבדים את מה שיש כאן. זאת אומרת, יש את היצור הזה, את מה שנקרא body-mind organism, כן? ויש את היצור הזה, את ה-body-mind organism, מפה זה נראה אחר, מהמקום שלך, מהמקום שלכם זה נראה אחר. כל אחד מסתובב בעולם עם תחושה של אני, וכל השאר הם הזולת. החוכמה לוקחת אותנו למקום שפחות רואה את ההבדלים האלה, עד שהוא בכלל לא רואה את ההבדלים האלה. אבל זה לא אומר התאמעות או התמוססות או איזושהי העלמות אל תוך האחר, אלא בצורה פרדוקסלית, מעניינת למיינד, אנחנו יותר מקבלים את הצבע של עצמנו, יש יותר חופש. כשיש יותר דרגות חופש, אנחנו יכולים להיות ביטוי יותר אותנטי של הדבר הזה. המילים הן טריקיות, אני אקרא לזה אני, אוקיי, עוד פעם אני בדואליזם של אני מול לא אני. אני מקווה שבלבלתי אותך כהוגן.